אנחנו ממשיכים רבותיי את הסדנה שלנו חינוך ילדים, כאשר הנושא שלנו היום התמודדות עם חוצפה. שבוע שעבר עשינו פרומו לעניין החינוך, למדנו שילד דומה לעיריית חץ, ולמדנו איך מכוונים את החץ למטרה ואת השלבים בגידול הילד. זה השבוע שעבר. היום כבר ניכנס לחלק היותר פרקטי, אבל אני שבוע שעבר ביקשתי ממכם לבוא לכאן עם בלוק כתיבה ועטים. להרים, מי הביא, אני רוצה לראות? יש פה כמה ממושמעים. שואלים אותי, הרב, למה אין משמעת אצל הילדים? ואצל ההורים, יש? נשאל החפוך. לכן, שאני אמרתי לבוא בלוק כתיבה, חייבים לרשום את מה שאני אומר. גם מי ששכח להביא, וזה קורה, תוציא את הקופסת סיגריות, תרשום על זה, אחר כך תעתיק. גברת, יש לך טישו בתיק, תרשמי על זה. אחרי זה תעתיקי את זה למחברת. אנחנו רוצים לדבר על הדבר הבעייתי ביותר בדורנו, שהוא החוצפה. אני רוצה להביא דוגמה מתוך הבית. את הדוגמה אני אתן דווקא עם אמא ולא עם אבא, כי סיכמנו שבוע שעבר שרוב ההתמודדות עם החינוך זה אבא או אמא. אני אתן את זה בלשון נקבה, אבל זה נכון גם ללשון זכר. אני נותן דוגמה מההווה, בהווה דיבר הכתוב, דוגמה של אמא עם התמודדות. מושיקו תושב קריית מלאכי, ילד בן 7, חזר באחת וחצי מהלימודים, אמא הייתה במטבח, אין? הסתובב מושיקו, זרק את התיק, פנה לאמא, אני מבקש סליחה על המילה שאני אגיד עכשיו, אני מקווה שאין פה ילדים קטנים, אין? פנה לאמא ואמר לה, אמא, את טיפשה! להגיד לאמא טיפשה זה חוצפה? אתם אנשים בוגרים. פעם אמרתי לאבא אחד, הוא קרא לה טיפשה, למה אתה לא מגיב? אומר, הילד אמר את האמת, למה שאני אגיד? את האמת, אומרים פה את האמת. טוב שאתם מבינים שזה חוצפה. תדעו לכם, בדור הזה זה לא כך מובן. קיצור, זה החוצפה. אני מציג לפניכם עכשיו 6 אמהות, כל אחת מגיבה אחרת, ואף תגובה לא נכונה. אמרנו ככה, המתחצף חייב לקבל תגובה, כי אם נשתוק לו, אנחנו מסכימים איתו. משה רבנו לא שתה, כגיב, יופי, בוא נלמד איך מגיבים. יש אמא מספר אחד, שמעת המילה טיפשה, עכשיו היא לא הייתה בסדנה, היא, לא יד... היא בכלל לא ידעה של סדנה, היא שמעת המילה טיפשה, והיא פתאום נהייתה כחולה ירוקה אדומה וחיוורת, התחילה לעשות... זה תגובה טובה? לא, זה, כבר... זה לא תגובה בכלל. אמא שתיים, שמעת המילה טיפשה, כלים אין לה להתמודד עם זה, המשיכה עם הצלחת. כן, זה דור כזה. דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. זה אמא מסוג בת יענה. אני אסביר. יש בספארי עוף עם גרון, גרון גדול, שהבת יענה רואה אריה מולה, לברוח היא לא יכולה. אומרים, מה היא עושה, בת יענה? אומרים שהיא טומנת הראש בחול. מה היא מרוויחה שהראש שלה בחול? וואי, אין עריות, איזה עולם! עוד דקה אין בת יענה. יש אנשים, זה נקרא היום, חבר'ה, זה, הדבר הזה נקרא שאנחנו לא רוצים, אנחנו לא, מענים להאמין שככה קורה לנו, כן? זה נקרא להתעלם מהאריה. שימו לב, האמא הזאת שמרת דור הולך ודור בא, זה דור כזה, מה זה, חרית הימים, אנחנו תקופת המשיח, למעשה היא רואה את האריה, להתמודד היא לא יכולה, אז היא אומרת ככה, כולם, אמא יקרה, אם את לא תתני תגובה, זה רק שאלה של זמן, מתי הגולם יקום על עצרו, מתי ויבוא המלפפון ויקה את הגנן. יגיע הרגע שהילד ייתן לנו פקודות. אז זה לא תגובה. אמא 3, שמעת המילה טיפשה, שימו לב, מאמי, לאמא לא אומרים טיפשה חמודי. היא אומרת טיפשה, אומרת לו חמודי. תגידי, אדם שאומר לך טיפשה ברחוב, את קוראת לו חמודי? הוא אומר לה מילת גנאי ואומרת לך, חמודי, איזה מין דבר זה? את מודדת אותו להמשיך. טעות. אמא 4, שמעת המילה טיפשה? אני מבקשת ממך לדבר יפה. מבקשת. בקשתך לא נענת. מה זה מבקשת? תבקשי בכותל המערבי, תבקשי בנרות שבת, תבקשי בתפילת לחש, תבקשי מהצדיקים. נרשום, על מחוצפן לא מבקשים, על חוצפן פוקדים.
תכף נראה איך מורידים פקודה. על חוצפן פוקדים. מה זה אני מבקשת? ביקשת, לא התקבלה בקשתך. תתקדמי. תגידו לך, מבקשת זה מראה על חולשה. אמא חמש, שמעת המילה טיפשה, בקש סליחה, אני לא רגיל לדבר ככה, אבל בשביל הדוגמה שתבינו, ניגשה אליו ואמרה לו, הוא אמר לה, טיפשה? אמרה לו, ואתה טיפש מטופש. מי ניצח? הילד או האמא? האמא, הילד הוריד אמא מגיל 40 לגיל 4. תן לה מוצץ וטיטול, תשלח אותו לגן של שושונה עם פרוסה ובננה. תגידי, אמא, איך את יורדת לרמה של ילד בן 4? בן 7, התינוקת? למה את משיבה לו באותה מטבע? טעות! אמרנו, אל תען כסיל. יפה, השגיאה חמורה. מה את יורדת? הוא הוריד אותה לזירה שלו. הוא ניצח את אמא שלו, ניצח. אל תסחפו אחרי המילים שלהם. אנחנו גדולים סוף סוף, והם ילדים. אנחנו הקברנית, לא להתבלבל, זה אמא חמש. אמא שש, שמעה את המילה טיפשה, נגבה את היד, תפסה את השוונק, והורידה לו חמישייה. פח, הוא שומע באוזן, טו, רשות השידור. זה נקרא סתירה מצלצלת. מי שחושבת מקף חושב, שבדורנו אפשר לחנך ילדים עם סתירות, טועה. ילד שחוטף סתירות שהוא ילד, מהר ימצא את מקומו על הברזלים. שמעתם? עכשיו הערה צדדית בסוגריים. על פי ההלכה היהודית, אסור לתת סתירה בפנים לעולם. שכן אומרת הגמרא, כל הסותר לאו של חברו, כאילו סתר לאו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, כי בצלם אלוהים ברא את האדם. אתם יודעים רבותיי, שכל הכבוד של האדם הוא בפנים שלו? תראו שאדם מתבייש ובוכה, הוא מסתיר את הפנים. למה אתם לא מסתירים את הרגל, את הבטן, את הגב? למה מסתירים את הפנים? לא רוצים שתראו מה מתחולל בקרבי. הכבוד שלי זה הפנים שלי. כשאדם מתבייש הוא ישר מסמיק. היד לא מסמיקה, מעניין, אה? למה פנים? למה אני אדום? הכל עולה. מה זאת אומרת? הכבוד שלי זה הפנים שלי. שאתם סתרתם לילד, אתם סתרתם לאישיות שלו. ותרשמו לפניכם הערה ונגיע לזה באנשה. הילדים הם לא שלנו, הילדים הם רק פיקדון. הקדוש ברוך הוא התיר לנו להעניש, התיר לחנך, לא התיר להשפיל. סתירה זה לא כל כך כואב כמו שזה משפיל. כי זה סתירה לאישיות, סתירה לכבוד העצמי. רבותיי, השם יתיר לנו לחנך, להסביר, לשכנע. השם לא יתיר לאף אחד להשפיל את הילדים שלו, כי הם לא שלו, הם שלו, של הקדוש ברוך הוא. אסור לתת סתירות בפנים, כל הסותר לאו של חברו, כאילו סתר לאו של הקדוש ברוך הוא. אבל הרב, הילד צריך לפעמים פליק, חייב פליק, חייב, הוא דורש את זה. זה ירגיע אותו, חייב לתת לו פליק. אני מסכים, יש רגעים שחייב פליק. שתי מקומות, או ביד או איפה שהטיטול. זהו. הבנתם? זהו. לא בפנים, בשום פנים ואופן. לא מכות יבשות. או ביד, איפה שהפצול, וזהו. ואם הוא עוד יותר מתמרד ומחמיר, מיד להפסיק עם השיטה הזאת, כי זה לא עובד עם הילד הזה. די. יש לי הרצאה שלמה, אנשה כיצד, נגיע לזה, לא עכשיו. אבל זה אפרופו הסתירה שאמא נתנה לילד. זה לא דור של סתירות. א', אסור לתת, וב', זה לא אני ואתם, שקיבלנו את הפליק, אז גם נשקנו את היד של ההורים אחר כך. לא! אתם יודעים מה היום הילד? 100. יש כאן הקעת קטין. הם באים יותר מהר מאשר פיגוע הם מגיעים. אתם יודעים את זה? תגיד פיגוע, יש מנת שמגיעו. תגיד סתירה, ישר הניידת מגיעה. אתם מבינים מה שקורה? מה לעשות? אבל זה נכון, אסור להקות אותם בצורה הזאת. גם לא להקות בכלל. אבל נגיע לאנשה, נדבר על זה. איך וכמה ומה. על כל פנים, סגור את הפינה הזאת. שש אמהות. כל אחת הגיבה אחרת למילה טיפשה, ואף תגובה לא נכונה. אז ככה, לא להיות נבוכה. לא להגיד מאמי, לא להגיד זה דור כזה, לא להגיד אני מבקשת, אחר כך לא להגיד טיפש מטופש,
ולא לתת סתירות. אז מה עושים? עכשיו נגיע לפרקטיקה. מי שרושם, ירשום תת כותרת עכשיו, למטה, תת כותרת, איך מורידים הוראה ברורה. הנושא שלנו כעת זה הורדת פקודה. כדי להוריד הוראה ברורה לילד, להפעיל אותו, צריכים לשמור על שלושה כללים. אחד, לדבר אל הילד בגובה העיניים. מה זה גובה העיניים? תרשמו, לא מילים מסובכות, לא מילים מופשטות, לא מילים מורכבות, מילים פשוטות ברמה שהילד מבין. עכשיו אני אתן כמה דוגמאות. כדי שהפקודה תתקבל על אוזניים שומעות, צריכים שיבין מה רוצים ממנו. למשל, מושיקו הרביץ לאחיו. שימו לב לאמא מספר אחד, תראה איזה אמא אינטליגנטית. מושיקו, תפסיק להיות אלים. איפה יש אלים? יש פה אלים בחדר? מה, היו פה אלים בחדר? מה זה המילה אלים? אמא, מה זה המילה הזאת? בצק אלים, אלים, מה זה? מה התכוונה? יש אמא יותר אינטליגנטית. תחדל לבצע פרובוקציות. אוי, בשבק לא מדברים ככה, במשטרה. לא, הרב, אני חייבת ללמד אותו לדבר יפה, אבל לא עכשיו, לא עכשיו. את אומרת לו מילים של המשטרה, הוא לא מבין מה זה, פרובוקציות. דברי איתו ברור, אל תרביץ לאחיך. Oh, עכשיו הוא מבין מה היא רוצה ממנו. תפסיק לצרוח על התינוק. הבנתם? לדבר בגובה העיניים. ניקח דוגמה נוספת. מושיקו, תושב קריית מלאכי. מכירים אותו? ילד בן שבע. חזר באחת מהחצים הלימודים. אמא שלו הייתה במטבח, שימו לב לפעולות של מושיקו. זרק את התיק, ירק על הקיר, בעץ באחיו, צבט את אחותו, נשך את התינוק. שדעו לכם, אמא לא ישר רצה אחרי הילד, היא אוספת עליו נתונים, היא מתחממת לאט לאט. לאט לאט. מה שבר אותה? אתמול הם קיבלו סלון אור חדש איטלקי מדגם נטוצי. מי שלא הבין אותי יותר טוב את המילה הזאת. ספה של 2 ו-3, 40,000 שקל, זה הכל, לא הרבה. אור, חבל על הזמן, הילד, אחרי כל הבלגן שעשה, עם העקבים של הבוץ, קפץ על הספה. זה הוציא אותה מהכלים? או פתאום, הוא רוקד על הספה, פתאום הוא שומע ממטבח צעקה. פתאום הוא מבחין במשהו עווה יוצא מהמשקוף של המטבח. אישה גובהה 2 מטרים ורוחבה 4 מטרים. והיא רצה, ואתה יודע, אם היא הולכת או מתגלגלת, יש אישה רצה, אתה לא יודע, אני הולכת. ואם הייתם רואים את הוידאו עם העיניים והשיניים, הילד עושה שמע ישראל וזהו. תארו לכם שבאמצע הריצה גברת את נתקלת במשהו ונופלת עליו. את מוחצת אותו לגמרי. אם זה 80 קילו בריצה, זה 160 בקיר. חבר'ה, הגיע עד אליו, הורידה את העיניים והורידה עליו שאגה. תהיה ילד טוב. והתאומים נפלו פעם שנייה. חבריה, שאלה הורים יקרים. תהיה ילד טוב. זה פקודה ברורה או מטושטשת? למה? מה זה ילד טוב? מעניין, מה זה ילד טוב? זו שאלה קשה, מה זה ילד טוב? יש פה בלי עין הרע 200 איש, אם אני מחלק עכשיו לכל אחד פתק ועת. תרשמו לי מה זה ילד טוב. כמה תשובות אני אקבל? 200. למה? כל אחד לפי הבעיות עם הילד, הוא יכתוב מה זה ילד טוב. אחד יכתוב לי, ילד טוב זה אחד שמקנח את האף כל 10 דקות, כי יש לו נזלת קבוע. אחת תגידי לי, ילד טוב זה אחד שמקבל מעל 70 במבחן, כי הבן שלה בכלל לא מביא מבחן. אחד, השני יגיד לי, ילד טוב, זה אחד שאומרים לו, בוא לאכול, מכה ראשונה הוא בא. כל אחד וצרותיו יכתוב לי מה זה ילד טוב. עכשיו, הורים יקרים, בואו ננתח. מה הריץ את אמא של מושיקו מהמטבח? מה? מה? הנטוצי. תתרגלי גברת להגיד מה קורה. היא רצה אליו,
תדרוך לי עם נעליים על הספה. עכשיו הוא הבין מה הריץ 80 קילו מהמטבח. אתה לא תצוות לי את הקטנה, אל תנשח את התינוק. תלמדו להגיד מה כואב לכם. ופה אני נכנס לפינה קטנה של זוגיות. נשים יקרות, אנחנו יודעים שאישה מאוד קשה להוציא ממנה דברים, קשה לה להגיד, אתה צריך לחפור ולגלות. ציפי, למה את עצובה? לא חשוב. מה כואב לך? תחשוב לבד. מה אני צריך לחשוב? מה אמרת לי לפני חודש? חודש! מלפני דקה! אתה רואה שאין לך רגישות? עכשיו היא קמה והוא אחריה. מה עשיתי? תחשוב לבד. מה? את הקונצים האלה תעשי עם בעלך. ילד, אסור לך לגרום לו לחפש מה כואב לך. תגידי לו מה כואב לך. לדבר אל הילד בגובה העיניים זה חובה. כי אחר כך הוא לא יבין מה יריץ אותך מהמטבח. תהיה ילד טוב, זה אפס. הנה, תראו משפטים שאנחנו רגילים לומר אותם, אין להם שום משמעות. מתי יש למילה משמעות? שאתה מגדיר לילד מה כואב לך, מה מפריע לך. ילד צריך להבין מה כואב. הוא לא כזה חכם להבין לבד. הוא לא יודע מה, על מה עם הצעקה, על הצוויתה, על היריקה, מה הקפיץ אותה. צריכים להגדיר מה מקפיץ. ואספר לכם מקרה שהיה. אמיתי, ילד בן 11 בערך, היה עדיין סובל מהרטבות לילה. דרך אגב, גם לזה יש פתרונות. אולי בסוף הסדרה ניתן קצת שאלות ותשובות, אולי נראה אם נספיק. סובל לא כל יום מרטיב, אבל מדי פעם. אבל הוא ילד גדול, זה בן 11. תבינו, כשבן 11 מרטיב, זה לא... זה לחלץ אותו עם אבוב, ואחר כך לעבר את המזרונים, וסמיכות, ובלגן, לא צריך לספר לכם. בקיצור, יום אחד ההורים החליטו לשים לזה סוף. ההוא קם רטוב, אמא שלה, סתם אני אומר, נקרא לו יוסי, יוסי, כנס לאמבטיה, תתקלח, תתלבש תלבושת ותלך ללימודים. טוב, נוהל רגיל. הילד התקלח, נקה, התנגב, לבש ויצא ללימודים. האבא והאמא החליטו שהיום אבא במיוחד בא מעבודה מוקדם, ייקח קצת חצי יום חופש, צריכים לדבר עם הילד בשש עיניים. הוא והיא והוא, הילד. טוב, הילד חוזר בשעה 2, דופק בדלת, אבא פותח לו. אומר לו, אבא, מה אתה עושה פה? אומר, עוד מעט תדע. היסטורי. אכל שתה, ההורים קראו לו לחדר. השעה 2:30. שולחן, יוסי, אבא ואימא. שני עיניים קטנות מול 4 גדולות. לא מבין, מה זה מעידת פסגה באמצע הצהריים? מה קרה? האבא שותק והאימא התחילה לדבר. יוסי, תפתרו מה זה דו שיח של חרשים. יוסי, נכון שקרתה לך תאונה אתמול בלילה? איזה תאונה הייתה לי אתמול בלילה? עם מי התנגשתי אתמול בלילה? תראו איך היא אמרה, תאונה. יעני לא לפגוע בו, תאונה. עכשיו תראי, תראי איך את שואלת את השאלה. נכון ש... מה את רוצה שאגיד לך? אז תעני גם כן במקומו. לא שואלים תמיד נכון ש... אבל היא כל כך רוצה לשמוע את הכן, אז הוא אמר לה, נכון. עכשיו, אמא עברה לשאלה 2, והוא לא מבין בכלל מה יושבים פה. אמרה לו, יוסי, ונכון שמעיק עליך משהו? אמר, זה בא מוקדם מעבודה, אני אגיד לו, לא, עד שהוא בא. אמר, נכון. עכשיו, אמא עברה לשאלה 3, הוא לא מבין מה רוצים החיים שלו. אמרה לו, יוסי, ספר לאבא ואמא מה מעיק עליך. אז הוא הרים את העיניים ואמר לה, אמא, מה זה מעיק? זה נקרא דו שיח של חרשים. תגידו לו, ברור. יוסי, שמת לב שהרטבת בלילה וחילצנו אותך עם סירת טורפדו? הרטבה, בשביל זה אבא פה, עכשיו הם מדברים איתי על זה. קשה לנו נורא להגיד מה מחיב לנו.
לפעמים אתה שואלת ארבע שאלות, אל בכלל לא מבין על מה הסוגיה בכלל. הנה דוגמה קלאסית לדו שיח של אי הבנה. לכן, טיפ מספר אחד, לדבר בגובה. טיפ שתיים, תרשמו כעת. טיפ שתיים, ציבור יקר, לרשום. חכה, עוד לא... אתה כבר רוצה להגיע לטיפ שעה, אנחנו עוד לא הבנו מה זה גובה העיניים. אני לא אשאיר אותך בלי תשובה. טיפ שתיים. טון דיבור חד משמעי. מקף. תרשמו כל מילה שאני אומר. טון דיבור חד משמעי. מקף. לא מתנצל, לא מבקש, לא מתחנן, לא מתחנחן, אלא פוקד. עוד שורה תרשמו למטה. הילד לא רק שומע את המילים, הוא שומע גם את המנגינה. רשמתם את זה? אני אמרתי לכולם לבוא עם בלוקים של כתיבה, שבוע שעבר. שבוע הבא אתם באים, כולם פה כותבים מסכמים, מה שאני אומר. אתם תשכחו את כל מה שאני אומר לכם. אם אתם לא רושמים, אתם שוכחים. וגם ממחברת אפשר לשנן. יופי. רשמתם? אני אסביר את דבריי. עכשיו בעל פה, תורה שבעל פה עכשיו. כשמורידים פקודה לילד, הוא צריך לשמוע את האסרטיביות שבפקודה. אם הוא שומע מוזיקה קלאסית, הוא לא יעשה את מה שאנחנו אומרים. כדי להפעיל ילד, תרשמו, כדי להפעיל ילד לעשות או לא לעשות דבר מה, צריך להיות אסרטיבי וברור. ואז הוא מופעל. אני תכף גם כמה דוגמאות. לפעמים קורה רבותיי, שאנחנו מנגנים לא נכון. דוגמה. מושיקו הרביץ לאחיו, שתי אמהות, אותו משפט, מוזיקה אחרת. תרשמו עוד משפט אחד, מוזיקה משנה משמעות. יופי, מוזיקה משנה משמעות. ואני אראה לכם את זה. מושיקו הרביץ לאחיו, שתי אמהות, אמא אחת. שימו לב לטון, לדיבור. אל תרביץ לאחיך. טוב? ברור? יפה. אמא אחרת, אותו מילים, אותה מילים, מוזיקה אחרת. שימו לב. אל תרביץ לאחיך, מיהו. לא יודע מה. אל תרביץ לאחיך. מה הכוונה? תרביץ לא חופשי. שמתם לב איך המוזיקה שינתה משמעות? אל תרביץ לאחיך, תרביץ לא חופשי. מה זה ההתחנחנות הזאת, אמא? אולי תרדי על הברכיים תכף. מה זה? לפעמים אבא גם מדבר בטון כזה. הוא התחצה, הוא הרביץ, לבלום אותו. למה הדינות הזאת? הוא צריך לשמוע טון, איך הראשונה אמרה? אל תרביץ לאחיך. מעולה. אבל למה אל תרביץ לאחיך? זה משנה משמעות. אתן לך דוגמה, עשרת הדיברות. עשרת הדיברות. הנה, עשרת הדיברות? יפה. השאלה איך הבעל קורא, קורא את עשרת הדיברות. יש אחד קורא ככה, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה. יש בעל קורא אחרת, לא תרצח, לא תגנוב, מה עוד לא גנבת עד היום? שיניתי מוזיקה, הפכתי את הלא לכן. הפכתי את הלא לכן. המנגינה משנה משמעות. דוגמה. אני עובר לזוגיות. גבר שלא ידבר עם אשתו כל יום שעה, זוכרים את הסדרה של השלום בית? לעולם לא יכיר את המוזיקות שלה. כי אישה פחות מדברת ויותר מנגנת. דוגמה, אומר לי אשתו ציפי, רוצה קפה? לא. מה היא אמרה? לא, הוא אמר לא. גבר רגיל, לא, אז לא, את לא חייבת, לא חייבת. הכין לעצמו קפה, חזר, למה לא הכנת לי? אמרת לא. היא אמרה לא, ומה היא נגנה? כן. אז גם אומר לי, שתגיד כן ישר, תגידי כן. תגידי כן, למה את אומרת לי לא? אתה יודע למה אומרת לך לא? כדי שתגיד לה, אני מתעקש. טוב, אם בא לך תעשה. הבנת, מאמי? אתה שם לב לניגונים של האישה? היא אומרת לא. יש שיר כזה, כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? אישה אומרת לא, יש לזה הרבה משמעויות. לכן, אתה תשמע את המוזיקה. דוגמה נוספת.
כן? שימו לב, וזה בעלים נכשלים בזה, כי הם ממש לא יודעים את התקשורת עם האישה, לכן הוא עם הראש בקיר כל החיים שלו. תלמדו. איציק, מה? אני צמאה. מה אומר לה? אז תשתי. איזה רעיון, וואי, איך היא לא חשבה על זה לבד? אז תשתי, אתה גאון. טוב שאמרת לה, תשתי, אחרת אתה מתה מעצמה, אתה יודע את זה? תשתי. למחרת. איציק, מה? אני עייפה. אז תשני. אוף, אתה לא חד בדרה, אתה חד גדיה, אתה יודע? תשני, תגיד לי, כשהייתה רווקה, היא לא שתתה וישנה? שזה התחתנת ראיתה? תשני, תחי, תקדי, תעמדי, מה זה? הנה, תשמעו שם. כשאת אומרת לו, אני צמאה, אני עייפה, מה את אומרת לו? תתייחס אליי. אתה מבין את המשמעות? בכלל לא צמאה וכלום. תתייחס אליי. עכשיו תדעו לכם, תדונו אותו לקו זכות. מוח של גבר הוא נוח, מוח שפותר בעיות. הוא שמע צמאה, טאק. יש מים בכנרת, אין מים בכנרת. יש כוס מים, אין כוס מים. יש מים בברז, אין מים בברז. קפאו המים, לא קפאו המים. טאטאטאטא, הוא כבר פותר את הבעיות. זה מוח של גבר. אישה לא צריכה שתפתור לה בכלל את הבעיות. אז מה עושים? תלמד אותך. אמרת לך, איציק, אני צמאה. מה תגיד לה? איי, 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 איי. מה, צמאה? ממתי עצמאה? אמרה לו, משעה שתיים. משעה שתיים החזקת מעמד? איך החזקת מעמד, אשתי? ואתה בכלל לא צמאה. זה גברים שלא דיברו עם האישה שלו, אז הוא הולך עם הראש בקיר. כל אישה, לכספת שלה יש קוד. תלחץ את הצירוף הנכון, נפתחים לך. שערי אורה, שערי ברכה, שערי כלכלה. לחצת על הקוד השגוי, משטרת. אתה עצור. הבנת, מאמי? אתם שמים לב, נשים יקרות, איך אתם משנות משמעות עם מוזיקה? את הקונץ הזה תעשי עם בעלך, אבל לא עם הילד. אני מרשה לך לעשות עם בעלך, כל מיני תרגילים, אני למד אותו מה לעשות. אבל עם ילדים, אל תנגנו, תורידו פקודות ברורות. גבר אין לו בעיה להוריד פקודה רעה. כמעט אין לו, הוא אסרטיבי. גבר אין לו עם זה כל כך בעיה. הבעיה זה לנשים שא' קשה לה להגיד מה כואב לה, וב' היא גם מלבישה על זה מוזיקה, בכלל לה לדבלבל לגמרי. לכן מה שצריך לעשות, שתיים, מה אמרנו? טון דיבור חד משמעי. עכשיו אני שואל אתכם שאלה בחינוך. בואו נראה אם אתם זוכרים. ציבור יקר, שימו לב. מה לוקח לנו יותר זמן על השעון? להשכיב אותם לישון או להעיר אותם בבוקר? אמרתם את כל האפשרויות. אוקיי, מדינה דמוקרטית עושה הצבעה. מי חושב שלהעיר לוקח יותר, להעיר בבוקר לוקח יותר זמן? יפה. מי חושב שלהשכיב לישון? מי לא מבין עברית? יש פה כמה בהקפאה. תראה, הרוב אמר להשכיב, אבל הרוב קובע. חבר'ה, אין מה לדבר שהשכבה לוקחת יותר זמן מהקימה. ולמה? שימו לב איך זה פועל עלינו ובנימי קולנו ומוזיקות שלנו. אנחנו יודעים שלהשכיב לישון, זה יכול להיות טיפה גמיש. זה יהיה שבע, שבע וחמישה, ורבע לא נורא. אבל תלצול של בית ספר זה נורא והיום. אם הוא לא יקום בזמן, זה את לוקחת אותו אבו יויו לבית ספר, נכון? לכן, פה את מבינה שיש קו אדום. בלילה אין קו אדום. אנחנו הורים יכולים להיות בעלי בתים על הקו האדום, ולהחליט איפה הקו האדום ינוע. הילד שומע את זה בטון קולנו, אתם יודעים את זה? הוא שומע את זה. תן לכם דוגמה, כמה זמן לוקח להשכיב ילד? היום כבר בחמש נהיה חושך, מושיקו משחק בבונה בלגו בניינים בחדר, אמא במטבח. שימו לב איך מתחיל הטנגו הלילי. מושיקו! מה? בוא לאכול! כבר! תמשיך לבנות רגיל, יש לו פה 20 יחידות דיור, הוא יכול לעזוב באמצע. רבע שעה, אתה בא? מה? תמשיך לבנות. מה אכפת לו? נותן צעקה, אני אשקט רבע שעה, מה אכפת לו? שבתונים עולים. זה מתקרר! וואה! אחרי שלושת רבעי שעה, פתאום הוא רואה
נהיה חושך מהמשקוף. קראתי לך טוב, אל תצעקי, אני בא. ראיתם, עכשיו הוא בא. סיים לאכול, שימו לב את האמא, לך לישון חמודי, חמודי. חזר לבנייה, יש תכף תגיע האינסטלציור והזה של הטיח, הוא חייב לגמור את ה... טנגו 2, לבשת פיג'מה, מה? צריך לבנות. אתה לבוש? מה? ממשיך לבנות. פיג'מה? מה? עוד שלוש רבע שעה. פתאום הוא רואה, נהיה צל על המבנה. לא לבשת? לובש, למה את צועקת? לובש. טוב, לבש. כנס לישון, נכנס. טוב, נכנס לישון. שימו לב לאמא. תישן. טוב, יצא. איך שיצא מהחדר? אמא! מה? אני צמא. איך שאמא שומעת המילה צמא, היא רואה נווד ממדבר סהרה, שפתיים מבוקעות, כובע עם נוצה. Water, please. Water. מה, שימות לה בצמא חלילה? לך לשתות חמודי, חמודי. חמודי, בא לברז, לא לקח כוס, עלה על הכיסא, פתח את הברז ועם היד. שישי. 10% בזה, 90% בבגלל. אמא, אני רטוב. יאללה, תחליפי לו את... שישה אני מדלקת ריאות, תחליפי לו את הכל הזה. כנס לישון. טוב, יחס. אחרי דקה. אמא, אחד ששתה הרבה מים, מה נהיה לו? לא, אמא, אני צריך להיפנות. לך תתפנה. מה, ירטיב לה את המזרון שקנתה עכשיו חדש? חסה, באמת, 3/4 שעה נהיה דממה. שחכה אותו. במקרה היא עברה ליד הזה, הוא לא במיטה. רצה לשירותים, מושיקו, גמרתי. יאללה, תכנס. תכנס לישון. תכנס. לא עובר דקה. אמא, מה? יש לי ג'וק פה. אין לך ג'וק. לא יש ג'וק פה, הלך עליי. אין ג'וק. יש ג'וק. אין. פתחה את הקרית. פירקה את המכסה. קרעה את הדרידון. מרוקאים קוראים לזה דרידון. קראת דרידון. אין ג'וק! יש ג'וק! ואז אבא נכנס לתמונה. זוזי, את לא יודעת להרדים. את לא יודעת להרדים ילדים. ואז הוא עומד מולו כמו מצ'יסטה. אתה יושן עלו! רפה! תראו את הילד. אבא, תשכב לידי. אני אשכב, אבל אתה תישן. טוב, אבא שוכב. אומר לו, אבא, תעצום את העיניים. עכשיו, אבא דוגמה אישית, עוצם. אומר לו, אבא, אני אשיר לך שיר. אבא כבר לא עונה, רק עם הראש. הילד לא הגיע לבית השני, ואבא... האבא שדוד, והילד רוקד ליד הראש שלו כך. לעולם. אל תתני לבעלך להשכיב את הילד, הוא ישכיב את בעלך ראשון לישון. למה? כי בעלך מיום החתונה קיבל עייפות קשה. שמת לב לזה? העיניים שלו קבוע אדום, אני רואה את זה מפה. והעפעפיים שלו כמו הרמזור של מעץ. אתם יודעים שאחרי החמין הבא לא מזהה את אשתו? את שולחת רדום להרדים ילד שכולו אש, הוא ישן לידו בעמידה. בקיצור, ההורים הלכו לישון, והילד עם המטפחת, הלילה, הלילה. זה לילה. אולי שעתיים לקח כל הבלגן הזה. שימו לב, לבוקר, 7:30 עוברת הסעה מתחת לבניין, אמא של מושיקו התעוררה 7:15. היא מתעוררת, היא לא מאמינה, ושאישה לא מאמינה לשעה, היא מכניסה את הריסים, את המחוגים לריסים. זה לא יכול להיות! זה לא יכול להיות! זה יכול להיות, זה 7:15. היא קמה כמו רוח שערה. תגידו, עכשיו היא באה לתינוק, אומרת לו, מושיקו, קום חמודי, קום עיוני, איזה קום חמודי? קום הרש, עזר, תתערר מיד, יושב על המיטה, מי אני? מה השעה? איך קוראים לי?
קום! לא קם, מורידה לו, שמה לו מכנסיים. חולצה מורידה, שמה בננה בפה, מהחלון לטנדר. אני פעם אמרתי לאשתי, הילד הזה לפני רבע שעה ישן, תראו אותו לבוש, רחוץ, בוקר טוב, לילה טוב, מים אחרונים חובה. איך יכול להיות? לפני רבע שעה הוא נחר, תראו אותו צועד. מה ההבדל? הטונים של הלילה זה לא הטונים של ה... יפה. שמתם לב איזה טנגו רקדנו איתו? בלילה רקדנו איתו ריקודים? כי המוזיקות היו כאלה. בלילה אין פה טריקים. אם הוא לא קם, אתה לוקח אותו על הגב. הילד שומע אסרטיביות, שומע הפעלה, הוא מופעל במיידי. והוא מגיע... מעניין, הוא מגיע לבית ספר בזמן. מעניין. מה למדנו? טון דיבור מפעיל, טון דיבור חד משמעי. טוב, טיפ שלוש. עוד לא הגענו לחוצפה, חכו, תכף, בינתיים, אנחנו בונים את התורה עד החוצפה. שלוש, לרשום שלוש, לא לאיים. מה זה לא לאיים? איום מבחינה חינוכית זה אפס עגול ולמה? ברגע שאנחנו מאיימים, אנחנו פותחים דרך שבה אנחנו מעוניינים. אני אחזור איתכם למושיקו שלא רוצה לישון. עכשיו גברים, דוגמה באבות. לא, חכה. זה גם אולי, אם אתה מתנה את זה בעונש, חכה. אבות יקרים, תהיו איתי, ותלמדו עכשיו מהגברים. מושיקו לא רוצה לישון, אבא נכנס לתמונה. תראה את אבא. תישן מיד, אוהל משמיע קולות. תישן, שימו לב מאיפה מתחילה הטעות של האיום. אתה יושן או לא? פה השגיאה מתחילה. מה זה יושן או לא? הילד מבין ככה, יש לי אפשרות לישון ויש לי אפשרות, מה זה או לא? אבא, תסביר לי מה זה או לא. מה זה או לא? יש מצב שהוא לא ישן? חייב לישון. למה אתה מתחיל לפתוח את או לא הזה שאתה לא מעוניין בו? האבא ממשיך. אתה יושן או לא? יושן או לא? ואז האבא מציע לו עסקה. אם תישן, תקבל במבה, אם לא תישן, תפסיד. כמה דרכים ברורות הילד רואה מולו, אחת או שתיים? יופי. יש לי אפשרות לישון ולקבל במבה, יש לי אפשרות לא לישון ולהפסיד. ברור, כן? ילד טיפה פיקח, תראה מה אומר לך, טיפה. תראה, במבה אני מקבל במתמידים, 4 במבות בתהילים, 8 במבות בלילה, לא רוצה במבה, לא רוצה לישון, לא רוצים לישון. ואז האבא נתן לו פליק מאחורה. רק האבות עונים לי, הפליק הזה זה עונש או עוול? למה זה עוול? למה זה לא חינוך? למה זה עוול? זה לא התשובה. זה לא היה בהסכם. בהסכם היו שתי סעיפים. ישנים מקבלים, לא ישנים לא מקבלים. בחוזה היה כתוב פליק. אבא, אתה המצאת עכשיו סעיף שהוא לא חתם על זה. טוב, אז מה, אני אבא שלו, מה, אני עורך דין? נכון. אם קרה פעם, פעמיים, שלוש, עשר בילדות, לא נורא. שזה קורה הרבה פעמים, הילד הוא ישר, תבין, הוא רואה ישר, אין לו פרולישטיק, הוא רואה ישר. אתה יודע איך ילד מתרגם את הפליק? אבא שונא אותי. הוא גודל עם הרגשה שאבא שונא אותי. מה הוא אמר לי? אם אני לא ישן, מה העונש? לא לקבל במבה. מאיפה בא הפליק הזה? סימן שאבא שונא אותי. אתה מבין, אבא יקר, איזה שגיאות אנחנו עושים? חמורות. טוב, פעם פעמיים זה קרה, לא נורא, אל תחילו לאכול את הלב עכשיו. אבל מהיום גמרנו. מה זה? ואיך זה התחיל? יושן או לא? אמר לי אבא, טוב, איך להגיד? אז תלמד אותי, איך להגיד? נלמד אותך. אין לי בעיה שתיתן לו במבה. אני לא נגד תמריצים, חבר'ה. תמריץ זה דבר מאוד ממריץ. אין בעיה. אבל ככה תגיד לו. מושיקו, תישן מיד. תישן. אתה רואה שהוא מתנגד? תישן, ובבוקר אבא ייתן לך במבה. זהו. כמה דרכים הילד רואה מולו? מה יש בסוף? במבה. ככה לדבר. עכשיו תראו את הילד, זה פיקח. אבא, רגע, רגע. רגע. רגע, תראה ילד פיקח, אבא ואמא אני לא ישן אני אפסיד, הוא מושך אותך לאופציה, אין לו ישנים, אתה יושן ומקבל, אבא אתה לא מבין, אם אני לא ישן אז אני לא אקבל,
אתה יושן ומקבל. לילה טוב, טיק, לכתור, תסגור את האור, לא קצת מהחדר. הילד הולך לישון עם תקווה לקבל במבה, הוא רואה דבר אחד, הוא לא מבולבל. אומר האבא הזה, אם תשלם לו במבות, הוא יהיה איש עסקים. תמריץ מדי פעם. לא כל פעם. תמריצים טובים מדי פעם. כי אם על כל דבר נשלם לו, הוא יהיה איש עסקים. כשהוא יהיה בן 11, מושיק רשפוך זבל, 5 שקל. לך למכולת, 9 שקל. הוא נהיה איש עסקים. זה מה, מה, כל פעם משלמים לו. לא צריך לשלם על כל פעולה, מדי פעם. סתם הבאתי דוגמה עם במבה, מדי פעם זה טוב. זה ממריץ, אין מה לעשות. שהבוס אומר לך, איציק, בוא לפה, אם אתה עובד טוב, אתה מקבל 5% במשכורת יותר חודש הבא. וואלה, אתה רץ כמו אריה, אתה רץ. לא כל פעם הוא יהיה לך, חודש אחד יעלה לך 5%, זה יפה. אז אם כן, ציבור יקר, מה למדנו? לא לאיים. תן דוגמה מאימא, זה קלאסי מאוד, הילד בא לארוחת ערב, תשב, תאכל, תאכל, שימו לב. אתה אוכל או לא? מה זה או לא? תפסיקו עם המילה או לא. זה לא טוב. או לא, הוא מבינה, או לא, אבו, בוא נשמע, מה, באמת, איזה התפתחות תהיה מהמילה או לא הזה. אתה יושן או לא? אתה לא יושן? אתה לא אוכל? אני מזמינה לך משטרה. וואי. ילד טיפה פיקח, אומר, אוקיי, תזמיני משטרה, לא אוכל. אני הולכת לשפופרת, זה שם, תלכי לשם. אני מחייגת, תעשי 100, 100, 100. אדוני השוטר, תשמע, יש פה ילד שלא אוכל, להגיד את השם, שמעון בוזגלו. שימי שלי, לא אוכל, מתי אתם באים? עוד 10 דקות? יפה, טק, עכשיו המשטרה בדרך. עבר גם 10 שעות, משטרה לא באה. אמר לה, אם איפה משטרה? לא רק שהוא לא אכל, היא גם לימדה אותו מה? לשקר. אז מי אמון? לימדה אותו לשקר. ככה מלמדים ילדים לשקר. אנחנו אומרים, למה בן שלי משקר? בשביל מה את עושה? עכשיו, למה אמא הזאת עשתה את זה? את השקיעה הזאת? בחיים שלה היא לא למדה חינוך ילדים, ולא קיבלה רישיון לגדל ילדים. שבוע שעבר דיברנו על הרישיון, זוכרים? לפני שאני ממשיך. 3 דברים למדנו בהורדת פקודה. 1, טון דיבור חד, משמעי. 2, בגובה העיניים. 3, לא, לאיים. יש כאן אמא או אבא שלא נכשלו בשלושת הטיפים האלה? להרים את היד. רגע. לא, תכף אני אגיע גם לגיל 47. חכי רגע. רק רגע. היא שואלת שאלה. לאיזה גילאים ההרצאה מיועדת הערב? מגיל 0 עד 120. תכף תראי. גם על ילד בגיל 17 אל תאיימי. את רוצה להפעיל אותו? תני לו פקודה אחת, אל תאיימי. גם על בחורה בת 27 אל תאיימי. וטון דיבור חד משמעי זה מפעיל גם מבוגרים. דוגמה, חיילים בצבא. תראה מה זה טון דיבור. מעמידים פלוגה, תארו לכם שהמפקד אומר, עמדו דום. עזבו, עזבו אותו. חבר'ה, בואו, בואו לשקם, בואו, בואו. לא, עמדו דום. לך הביתה, לך. בואו, חבר'ה, לשקם. בא איזה תרש, אומר לך, עמוד, דום, לא בא לך, אתה עומד, דום, לא בא לך. את רואה שזה גם עובד על גדולים. זאת אומרת, רבותיי, שטון דיבור חד משמעי, גובה העיניים, לא לאיים, עובד על כולם, בכל הגילאים. יפה. מה כל זה, כבוד הרב, נוגע לשימי, למושיקו, שאמר לי, אמא, טיפשה, מה זה נוגע? אחרי כל הידע הזה, חבר'ה, לקחת את התורה הזאת שלמדנו הערב וליישם אותה על הילד. לרשום. כשהילד מתחצף, ילד או ילדה, זה לא משנה, כן? מדברים עכשיו בלשון זכר. מהילד מתחצף, אסור להתעלם ממנו שלא תהיה כהסכמה לדבריו. לא יהיה הסכמה למעשיו. אם את שותקת, שתיקה זה הסכמה. הלאה. להגיב לפי הכללים שלמדנו. 1. לעזוב את כל העיסוקים, להביט לו בתוך העיניים, טיפה להתכופף, לא יזיק, טיפה, רוב העיניים, למה להדליק, להסתכל לו בתוך העיניים, לראות שהוא מרוכז איתנו, לא תמיד ילד מרוכז, ילד פתאום שמע, מיהו, הוא מסתכל עליך או עם החתולה בכלל, לא איתך, הוא עם הכלב,
להסתכל לו בעיניים, לראות שהוא מרוכז, ואז מורידים פקודה חד משמעית. שימו לב. לאמא, אל תצרכי. תדעו לכם, גם שאמא צועקת, צעקה, זה מראה על, על חוזק או על חולשה? לא לצעוק. טיפה להרים את הטון, שימו לב, תראית, להרים טיפה. לאמא לא מתחצפים. זהו. זהו זה. עכשיו, אם הוא בגיל שהמילה מתחצפים, מה זה מתחצפים? מה אמרה? אז לא, לא, לשנות, לשנות מילה אחרת, שהוא כן יבין. לאמא מדברים יפה. גמרנו. בעוד איך יבין? בייחוד בדורנו, מגיל חצי שנה הוא מבין לפעמים. דורנו מאוד פיקח. עכשיו, מה זה לאמא לא מתחצפים? שימו לב, תרשמו, כמה אינפורמציה סמויה, אינפורמציה זה מידע, כמה מידע סמוי יש במשפט אחד בריא. לאמא לא מתחצפים. אחד, אני אמא. שתיים, אתה הילד שלי. מאוד חשוב בדורנו להגדיר מי האמא, מי הילד. כבר התהפכו היוצרות. שלוש, דיברתי אליך בכבוד. ארבע, לא ירדתי לזירה שלך. חמש, משכתי אותך לזירה שלי. שש, הורדתי פקודה אסרטיבית. שבע, אתה מבצע. תראו כמה חיידקי ביו סמויים עוברים במשפט אחד נכון ובריא. ראיתם כמה חיידקי ביו טובים? בחיים לא ידענו את זה. כשמדברים ברור אל הילד, הוא מתחיל לתפקד. אתה ממשיך לתת לו את כל הרצונות שלו? לא, חס וחלילה, אתה ישר פה, לא נכלה, זה... לא, קודם כל על הטיפשה, התגברנו, עצרנו, יופי. אתה תשאל אותי שאלה אחרת. אני רוצה, רבותיי, כל שבוע, שאני נותן לכם שיעורי בית, שבוע הבא, אתם באים, מספרים לי איך היה. פעם אחת, באחד הסדנאות פעם, באה אליי אימא, בסוף ההרצאה הזאת, הבאה, באה אליי, אמרה לי, הרב, תשמע, רשמתי על דף כל מה שאמרת לי. הילד השבוע התחצף אליי, ניגפתי את הידיים, הבטתי לו בעיניים, כמו שלמדנו. הרב, הורדתי לו את הפקודה, אמרתי לו, אמרתי לה, תשמיע לי מה אמרת לו, היא אמרה את זה ברור. אמרתי לה, נו, ומה קרה? אומרת, הרב, אל תשאל. אמרתי לו, לאמא לא מתחצפים, פתאום הילד הרים את העיניים ועשה ככה. הרב, הוא צוחק לי בפנים. לפני שאני ממשיך, הורים יקרים, שאלה בפסיכולוגיה. הילד הזה שצוחק לאמא בפנים, זה צחוק של חוצפה או צחוק של מבוכה? יופי, תסבירו לי למה זה מבוכה. או, למה זה מבוכה? הוא לא רגיל לסגנון כזה. הוא רגיל למרדפים, לפליקים, אתה עתקה של אבא שלך. פתאום אמא שלו באה מאיזה בית כנסת, עמד שם איזה רב איזה שעתיים, ופתאום היא שינתה סגנון. תתכוננו לתקלות. תתכוננו. אמרתי לאמא, ותמשיכי, כי חינוך, תרשמו, חינוך ילדים דורש עקביות. משפט פצצה. עוד פעם, חינוך, בעיקר בחינוך, דורש עקביות. אל תשנו כל רגע טקטיקה, גם אתם תתבלבלו. מי שקיבל את העיצות שאמרתי עכשיו, וזה ברור כשמש שזה הפעולה הנכונה, אנחנו נלך עקביות, יצחוק לי בפנים, לא, להמשיך להוריד פקודות ברורות, נקודה, לא להיבהל מהצחוקים שלו. כל יום, כמו מנטרה הודית, את מורידה את זה. עכשיו תראו חבר'ה, אני לא אומר, שנייה, שאלות עוד דקה, אני לא אומר שבמכה ראשונה הילד ישתנה ויגיד לך, אמי, העינך מעוניינת להלוך עם עדי לגן המשחקים האזורי? לא. ילד לא משתנה במכה אחת. פעם, פעמיים, עשר, מאה, תתחילו לראות שינוי בהתנהגות הילדים. הורים יקרים, תריצו את התוכנית שכתבתם בדף שבועיים שלושה, עוד שבועיים שלושה תגידו לי אם ראיתם שינוי. מאוד מעניין אותי. נסו. תנסו, זה עובד. זה ילדים בגיל 6, 7, 8, 9, 10. עכשיו נדבר על חוצפה בגיל הבגרות. שושי, מתי את חוזרת? למה את חופרת? נכון, דיברנו על זה היום? איך את זה בולמים?
בואו נראה. שימו לב, הורים יקרים. הבת שלך אמרה לך, תפסיקי לחפור. תהיו איתי, תהיו איתי, חבר'ה, תהיו מרוכזים. תפסיקי לחפור. אותם פעולות של ילד בגיל 7, גם בגיל 17. תגשי אליה, לא להתעלם, לא להגיד זה דור כזה, זה ילדות כזה, ראה, דווקא, מזל שהיא לא אומרת לי מילים אחרות. לא! חוצפה בולמים. איך עושים? את באה אל הילדה, ניגשת אליה, ואומרת לה, שושי, תרשמו את המילים שאני אומר. זה מילים מהזעזעות. שושי, אני אמא שלך, אני לא חברה שלך. מאוד חשוב להגדיר היום, איך אמרתי, מי אמא, מי ילד, כן? עוד פעם. אני אמא שלך, אני לא חברה שלך. אני אוסרת עלייך לדבר אליי בסגנון הזה. אוסרת. תלמדו את המילה אוסרת. בסדר, תעשו לי טובה. לא מבקשת, לא רוצה. תרצי, תישארי ברצון. לא רצון. אני אוסרת עלייך לדבר אליי בסגנון הזה. כשתשני סגנון, אני אענה לך. ככה. איך עשיתי? ככה. ואל תיכנסי איתה לפולמוסים ולפלספיות. לא, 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 לא. היום ילדים מתפלספים איתנו? נורא. לא להיכנס לזה. הורדת פקודה. לסובב את הראש. אפילו שתסובי לה, תעשה לך... לא נורא, לא נורא. אל תפחדי. לא נורא, לא נורא. יודעת מה עשית לילדה הזאת בת 17? לקחת אותה, שמת אותה בפינה כמו ילדה בגיל 6. זה לגדולים. אבא, אותו דבר, בן שלך אמרך. מושיקו, מה נשמע? תפסיק לחפור. או, איפה אתה הולך? מה זה מעניין אותך? חוצפה, אה? אז מה אם הוא בן 17? מה, אתה מפחד ממנו? לא לפחד, לא לראות פחד מהילדים. הם רואים שאנחנו מפחדים מהם, אז הם עושים מה שהם רוצים. גש אליו. תגיד לו, איציק, אני אבא שלך. אני לא חבר שלך. בשום פנים ואופן לא תדבר אליי בסגנון הזה. אני אוסר עליך להתחצף. ביום שתשנה את הסגנון, דבר איתי. תעשה את זה. חבר'ה, זה עובד. אתה יודע, הבן אדם נעלם. נעלם דומיה. אז מה אם הוא ישמיע קולות? לא נורא, ישמיע קולות. שמת אותו בפינה. הוא מבין שאתה לא חבר שלו. רבותיי, היום בדורנו צריכים להגדיר את זה. צערנו הרב, צריכים להגיד את זה. צערנו. זה לא שאתה מחפש כבוד, אבא. אנחנו לא רודפי כבוד, אבל אנחנו רודפי חינוך. והוא ילמד שיותר מבוגרים ממנו לא יתחצף אליהם. ספר לכם, פעם נקשה אליי איזה גברת בסוף הרצאה, אמרה לי, הרב, בינינו? אמרתי לה, נו, ניסיתי את זה על בעלי וזה גם עובד. דוגמה. יום שישי הגיע. איזה לחץ יש ביום שישי. הוא רצה שהיא תעשה סלט כזה, עשתה סלט אחר. הוא התעצבן. אתם יודעים, על שטיות אנשים רבים, על שטיות. שטיות. בא אליה. ויקי! ופתח עליה. שערי אורה, שערי ברכה, שערי פרנסה טובה. הוריד את המחסנית, לא להתבלבל. תקשי אליו. שימי. אני אשתך, אני אמא של הילדים שלך. אני לא רגילה לדבר בסגנון כזה. אני גם לא עונה לסגנון כזה. כשתעלה את הרמה, את יחס אליך. אני לא יודע אם היא תישאר עד מוצאי שבת. אבל תדעו לך, את יודעת מה עשית לו? לקחת בן 40, שמת אותו בפינה. הוא הדין הפוך. יש לבעל טבע ביום שישי לגרד רגליים בשיא העייפות של אשתו. היא קורסת, נענע, בקבוק, תעזב, והוא... היא רואה אותו בסלון, במקום שיבוא לתת כתף, היא עצבנה, באה אליו ופתחה עליו. המשפחה שלך, אבא שלך פרימיטיבי, אתם באתם מהכפרים, לא התפתחתם. הורידה עליו את המחסנית. אל תשתוק, קום. ויקי, אני בעלך. אני לא רגיל שמדבר אליי בסגנון כזה.
אני אוסר עלייך להתחצף אליי. ביום שתסני שאני את הסגנון, אני אענה לך. תסתכל עליך, תגיד, אליהו הנביא, אליהו הנביא. אתה יודע את זה או לא? חבריה, השיטה שלמדנו היום עובדת על כל הגילאים. אל תריבו עם הבן אדם, אל תרדו לרמה שלו. ראיתם את התגובות האסרטיביות? הם על הרמה. לא ירדנו למילים, לגנאי, לדברים זולים. לא ירדנו. מה עשינו? העמדנו את הבן אדם במקומו, משכנו אותו לזירה שלה, נתנו לו את הנוק-אוט והלכנו. זה הכל. זה מבחינה מילולית. ציבור יקר, הנה כי כן, למדנו היום איך בולמים חוצפה. ציבור יקר, תחשבו לרגע, איזה כיף אם היום הייתם רווקים, ולפני שהולדתם ילדים, אתם עוברים אצלי קורס כזה. כמה שגיאות, כמה שריטות, כמה בעיות, היינו מונעים אם היינו שומעים את זה לחתול. למה אני אומר את זה? לפני שאני מסיים, ציבור יקר, אני יודע, יש פה הרבה, רובם פה נישואים. אתם יודעים מי חסרים לי? הרווקים והרווקות. כי מבחינתם, אין מה ללמוד, חוץ מהאנגן. אין מה ללמוד. מה? אני עוד לא אין לי בעל. אני צריכה ללמוד חינוך ילדים? התשובה היא, ודאי. תגידו להם, אמאות יקרות, אבות יקרים, תדע לך, אתה אל תעשה את השגיאות שאני עשיתי. בני היקר, אתה בן 19, 20, 22. לך, בוא איתי לסדרה. אני מודיע לך שאת השגיאות שאנחנו ההורים עשינו, אתה לא תעשה. למה? כי מי שלומד ויודע, לא שוגה. וזה, עוד פעם, זה לא נובע, רבותיי, כל מה שעשינו עד היום, זה לא נובע מראות. זה נובע מחוסר ידע. עד כאן חוצפה, רגע, הודעות. מה הנושא שלנו שבוע הבא? ההוא של המצלמה, ידידי, לכבות את המצלמה, זהו. תכבד את המצלמה, תכבד את המצלמה, גמרנו. אה, רואים אותי שם? בסדר. שכחתי, המצלמה הזאת, יש עוד וידאו, חדר וידאו למטה. בן פורת יוסף, אז תביאו את כל הבלוקים מסביב. אוקיי, חבריה, ככה, הודעות. קודם כל, שבוע הבא הנושא שלנו, חינוך או אילוף חלק א', שהוא בחינת עקירת החוצפה. חינוך או אילוף חלק א'. לא לחבות אורות, לא צריך. שתיים, בעזרת השם בישועתו, אני לא מאמין בזבנג וגמרנו, אמרתי לכם שבוע שעבר, הבאנו את כל הדיסקים ואת כל ה-DVD של חינוך ילדים, לשמיעה, צפייה, שינון, חזרה, הכנת השיעור הבא. שיעור הבא, כשתשמעו אותי בחי, כל מה שמעתם שיעור קודם, יחדור לעצמות. למה? כי אתם כבר עשיתם שיעורי בית לפני, יש לכם מוכנות לשיעור הבא. אז השיעור הבא ישר ב-DVD, CD לשמיעה. הספר ביחד, לזוגיות נכונה, לקרוא את זה ביחד, כל שבת אתם עושים חברותה ביחד לשמן את הזוגיות, כשהזוגיות טובה, החינוך ילדים טוב, אבא ואמא שחיים בשלום, פחות בעיות, פחות חוצפות. הרווקים והרווקות שכן הגיעו, יש פה ספר, כתבתי להם את החוברת, 3 נקודות ולחתונה, הדרכה למציאת זיווג, 10 כללים עד שמציע לנישואים, עד שאת אומרת לו אני מסכימה, לחרוש על זה, לצאת לשטח עם פינצטה. מי שיקח את הספר או החוברת שימצא כעת בחוץ, אני אשמח לחתום לו פה לזיווג הגון במהרה, וביחד לשלום בית אמיתי והשכינה תשרב אתכם וחינוך ילדים. עכשיו ההפתעה. בעוד שבועיים, אמרתי לכם זה לא שבר, אתם יוצאים איתי לנופש 5, 6 שבת, מלון רויאל 5 כוכבים בים המלח. איזה קור היה השבוע ועד היום? אני רוצה באמצע החורף לעשות לכם חורף חם. באים איתי 5 עם הילדים,